תגיד, מתי הזמנת את ההמבורגר? כ-5 דקות כזה. נו, וזה עדיין לא פה? באתר היה כתוב שזה 60 דקות. נו! יו, איך אני רעב. יו, איך אני רעב. אני הרגע אמרתי את זה. בסדר, אז מה, יש לך זכויות יוצרים על להיות רעב? והשליח יגיע עוד 3, 2, 1... והשליח יגיע עוד 3, 2, 1... הופה, מצאתי סוכריון מקל מתחת לספה, רוצה? לא, איכס. סט שלך? אם לא, תקרא לאמבולנס, תקרא לאמבולנס! 3, 2, 1, שליח יגיע עוד 3, 2, 1. נו, מה השעה? 7:30. נו, מה השעה עכשיו? 7:29. איך איבדת עוד דקה? תגיד לי, נו, מה, אני היחיד פה שמת מרעב? לא יודע, אני בסדר. אולי אני קצת רעב. טוב, אני לא יכול יותר, אני מתקשר להתלונן. לא, נו, אל תהיה מאלה. תודה שהתקשרתם לבורגר בורגר. להנחש, לחצו 1. לא. להנהלה ראשית, לחצו 2. לא, נו. לקבלת מידע בנוגע למבצע המבורגר לכל תינוק, לחצו 3. לא, נו, נו, משלוחים, משלוחים! מה זה מבצע המבורגר לכל תינוק? תינוקות לא צריכים לאכול המבורגר. שתוק, תגרו לי לפספס! לקבלת התמ"ש, לחצו 12. מה 12? לא! טוב, אני הולך להכין המבורגר בעצמי. אתה לא יודע לבשל כלום. בסדר, כמה קשה זה כבר יכול? והשליח מגיע עוד 3, 2, 1. והשליח מגיע... שטוק! יו, איך שהגיע המבורגר, איך לאכול אותו כל כך מהר, זה הולך להיות... תום, למה אתה מסתכל עליי ככה? תום, אתה מסתכל עליי ואתה מדמיין המבורגר? אני לא המבורגר, תום. תום, לא, אני לא המבורגר, לא, תום, תום, לא, לא! וואי, אני מה זה לא נותן לשליח טיפ? לא מביא לו שקל! וואי, אתה מה זה תיתן לו טיפ? מה, אני לא מכיר אותך? ברור שאני אתן לו, אני אתן לו 50%, אני מפחד ממה שאנשים זרים חושבים עליי. מה זה, שמעתי את השליח? לא השליח, זה ילד משחק בחדר מדרגות. מה זה, שמעתי את השליח? לא השליח, זה כלב נבח 20 קילומטר מפה. לא! מה אתה עושה? אני מנסה לעשות מדיטציה כדי להרגיע את עצמי, שתק! אה, איזה יופי פה, אני כל כך רעב, זה לא שינה כלום! יודע מה, בוא ננסה להשכיח את הרעב, בוא נשחק ארץ עיר. אוקיי, לף. נו? מה נו, אתה אמור להגיד סטופ. מה אני אמור להגיד סטופ? אתה אמור להגיד סטופ, איך זה ארץ עיר? איפה אני יודע איך ארץ עיר עובד? אתה הצעת את זה! סתם רציתי שתעשה משהו, אני רעב! מה אם זה יגיע קר? אני אחמם תנור מראש. על איזה ציור לוחצים פה? תרנגול? שמש? לא, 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 בבקשה, בבקשה. אני כל כך רעב. אני הולך לאכול את הנעל שלי. תזיז את התמונה שלנו מהלואוין, הפיצה הגיעה! תפילי את זה! תפילי את זה פה!